שלום לכולם, כאן וייג'י פיפה, והיום אני מתחיל סוג של סדרה חדשה. אז עשיתי הרבה דרפטים יחסית בערוץ, ואני יודע שאתם רוצים שנתחיל לשחק בהם. אז זה לא בדיוק מדרפט לדרפט, או איך שלא קוראים לסדרות, אלא אני עושה את זה במשתמש שלי. אני לא מנסה כל פעם להרוויח, אני פשוט אעשה דרפטים כשיהיה לי את האפשרות, ואני אראה לכם אותם, זאת אומרת את הגיימפליי. אז אנחנו נתחיל עכשיו לבנות את הדרפט, את הפרק הראשון שלנו בעצם, אני עוד אמצא שם לסדרה הזאת. בוא נראה. אז יש לנו פה כמה הרכבים מאוד מאוד טובים, יש לנו את ה-4-3-2-1, 4-4-1-1 שהוא הרכב מאוד מאוד נוח, ואני שוקל ללכת על ה-4-4-1-1 או על ה-4-3-2-1. אוקיי. אני כנראה אלך על ה-4-4-1-1, נראה לי הרכב שקצת יותר פתוח, גם מהאגפים, שתי חלוצים, ובואו נראה מהקפטנים שלנו. אז יש לנו פה כמה קפטנים מעניינים, אני בעיקר מסתכל על איבראימוביץ' או על דיבאלה, ואני כמובן אלך על דיבאלה. אני מאוד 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 אוהב אותו במשחק הזה, באמת לדעתי אחד החלוצים הכי טובים במשחק. ומתחתיו אני אקח את סנצ'ז, יכול להיות שאני אחליף ביניהם, נראה מי אנחנו נקבל בצדדים. אז בארם אנחנו לא מקבלים מישהו מאוד מיוחד, יש לנו מישהו מהליגה האיטלקית, וזה אומר שדיבאלה יעלה בחזרה למעלה, כדי לתת לנו קצת קימסטרי, ובצד השני יש לנו... אני לא יכול לוותר על נעימר, אני לא יכול. זה הנעימר החדש גם, זה הקלף החדש שלו, 93 רייטינג, אפילו שקצת סיבכתי על עצמי כרגע את ההרכב. אין לי פה מי לקחת עדיין. כנראה שאני איכשהו, זה איכשהו יחרוג לאייבריד מאוד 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 מוזר. אני אלך על פרננדיניו פה, אתם תראו גם למה. ומהצד השני נלך על ווילשיר. עכשיו פרננדיניו, בגלל שהתחברנו פה גם לנעימר וגם לסנצ'ז, עדיין אף אחד שיעזור לנו. אוקיי, בוא נשאיר את השלושה האלה לאחר כך ונלך לריזרבס. בחירה ראשונה לא משהו, אני אלך על רואיז. בחירה שנייה יש לנו את אנזונזי, מרטנס, ויינלדום, קיין ופירלו. אז בחירות די מעניינות כמו שאתם רואים, יש לנו פה את מרטנס שכן יכול לעזור לנו, אנזונזי שיכול מאוד לעזור לנו, אני באמת שלא יודע. אני אלך על אנזונזי לבינתיים. בחירה הבאה, עוד בחירה יחסית טובה. אקטור בלרין, יכול להיות שיעזור לנו, נכון? כן, את האמת שכן, הוא מאוד יעזור לנו. ויש לנו גם את אנטוני ולנסיה, שלא כל כך יעזור לנו. וגריי שאני לא כל כך אוהב במשחק, אז אני אלך על בלרין. סתם בחירות לא כל כך עוזרות, נלך על קסטרו. אוקיי, אל שראוי, כן. אז אני צריך לחשוב מה אני צריך פה. אני צריך את קוואדרדו מיובנטוס, או שאני צריך פשוט חלוץ מהליגה הספרדית או מהליגה האנגלית, זה מאוד יעזור לי. אז בואו נעשה איכשהו להשיג את מה שאני צריך פה. בחירה יחסית טובה זאת אמורה להיות, נכון? כן. אסנסיו, נלך על נוליטו. אז נוליטו ייכנס לנו פה. בחירה טובה, אולי נוכל לקבל לג'נד? לא, לא. אבל יש לנו את האמת את דיאגו קוסטה. דיאגו קוסטה, רונלדו, מסי. וואו. וואו. אז את האמת שקוסטה מאוד מאוד יעזור לי פה. אבל מצד שני, גם מסי יכול לעזור לי פה. אז אני אלך על מסי. מסי יהיה לנו שם. אוקיי. ג'ק ווילשר, סטרלינג. איזה ג'ק ווילשר? זה רמסי בכלל. אני אלך על סטרלינג. מעדיף אותו במקום נוליטו את האמת. אף אחד שבאמת יעזור לנו, ועכשיו אנחנו נלך להגנה שלנו. נקווה מאוד שנקבל דברים שיעזרו לנו בהגנה. אוקיי, סאקו, כן, סאקו יעזור לנו. צד שני אנחנו צריכים עוד ליגה אנגלית. וכמובן ש-EA לא יביאו לנו ליגה אנגלית. אני אלך על מרק ברטרה, ובשער יש לנו נאווס, טר שטגן, דיאגו אלווש. אני לא יודע, אני אלך על נאווס, ונקווה שבהגנה יצא לנו אנשים שיוכלו קצת לעזור לנו אולי. אוקיי, אז אני אלך על וידל. אני יכול לשים את וידל כאן, ואז בשביל זה לקחנו את בלרין, יהיה מצוין לנו פה, יתחבר לנו. צד שני אני יכול לשים את ווקר, ובואו נראה מי עוד נוכל לקבל פה. אוקיי, קרבחל, נתניאל קליין, פיליפה לואיז,
את האמת שפיליפ לואיז מאוד מאוד יכול לעזור לנו אם אנחנו נעשה ככה, ואז אנחנו נכניס פה את נאמר. אז איכשהו סידרנו גם את זה, ובשאר בוא נראה מי נוכל לקבל. יש לנו פה בחירות מאוד מאוד טובות, מאוד מאוד טובות, צ'ך ודחיה. אני כמובן אלך על דחיה, מעלה לנו פה את הקמסטרי ל-89, אבל הבעיה היחידה שלי היא באמת ווקר. אם אנחנו מחליפים ככה זה מעלה לנו את הקמסטרי מאיזושהי סיבה, אני לא יודע למה, אבל כנראה שזה הרכב הסופי. אני אנסה לעשות אולי איזה חילוף פה, אם אני מכניס פה את סאקו זה כן מעלה לי את הקמסטרי עוד. זהו, זה הקמסטרי שאני יכול איכשהו להשיג. מסי על 9 קמסטרי, דיבל על 7 קמסטרי, אבל זה נראה שאנחנו אולי נוכל לסדר את זה עם המאמן. אני אכניס את אנזונזי גם כמחליף, רויז אני אשאיר אותו כנראה בחוץ, כי אני רוב הסיכויים לא אכניס אותו. אוקיי, בוא נראה מה הולך לנו פה. אז כמו שאמרתי, יש לנו מאמן ארגנטינאי מלליגה, באמת מצוין פשוט בשבילנו, אז אני מן הסתם אלך עליו. וזה מה שמעלה לנו בעצם את מסי, אני חושב, או ל-10 או ל-9 קימסטרי, ואת דיבאלה, אם אני לא טועה, ל-8 קימסטרי. כן, אז מסי על 10 קימסטרי, סנצ'ז לא על קימסטרי מלאה בכלל, חבל מאוד. אפילו שיש לו שתי לינקים, אפילו שלושה לינקים. נאמר על 10 קימסטרי, פליפ לואיז על 10 קימסטרי, מצוין מאוד. הבלמים שלנו לא בדיוק על קימסטרי מלאה, אז זה לא הכי טוב. אולי אם אני אכניס את בלרין זה כן יעזור לי, אני לא יודע. לא, בלרין גם על 6 קמסטרי, אז אין לי פשוט טעם. אז זה הרכב חברים, מדעתי הרכב מאוד טוב, מדורג 85 עם 97 קמסטרי. גם מסי, גם נאמר, סנצ'ז ודיבאלה בהתקפה. ווילשר ופרננדיניו בקישור, יש לנו קשרים יחסית טובים. הדבר היחיד שאני דואג ממנו זה ווקר כבלם, אף פעם לא ניסיתי אותו, ואני גם מתאר לעצמי שהוא לא ישחק כל כך טוב שם. אבל גם דחיה בשער וסאקו, אז בואו נעבור ישר למשחק הראשון שלנו. אז הגענו ליריב הראשון שלנו ויש לו קבוצה יחסית חזקה, יש לו שם את פוגבה, דה ברוין ורוי קוסטה בקישור, לקזט שם מתחבר עם פוגבה, נאמר וסרצ'י, פיליפה מלו, מרסלו, קומפני, נאבס ושאני לא יודע איך קוראים לבלם הזה, אבל קבוצה יחסית חזקה, 85 רייטינג ו-95 קימסטרי. This could be a terrific contest, and it's underway now. Now Fernandinho. Here's a, oh, he could be in. And shoots! And there's a score here, and that has significance, because they're now into the lead. He didn't need any power, really, just enough. Moving forward with some danger to the opposition, now they're here. Fernandinho! Shots on here. Oh, what a fine goal. They lead by 2 now. They'll feel a little bit more comfortable. And they're good value for this advance. Alexis Sanchez. Here's a chance to attack. They'll need to try and get the ball back now. Oh, can you believe it? It is a penalty. That's yellow, and that's Marcelo. Well, he's taken plenty of penalties before. Saw the pass coming and got... אז ליריב השני שלנו יש קבוצה יחסית מאוד מאוד חזקה, יש לו שם את מלדיני, בייל, רונלדו, מסי שהוא שם את ב-CDM, אבל אני דווקא הייתי שם שם את בייל בגלל הפיזיות. קבוצה יחסית טובה, 87 רייטינג ו-100 קימסטרי. אוקיי, אז יחסית למשחק הראשון, את המשחק הזה אני דווקא החלטתי לקריין בגלל מה שבעצם קרה במהלך המשחק הזה. באמת משחק מאוד מאוד מטורף של דראפט, כמו שאתם רואים, הגיע למצב של ביתה חופשית, עשה לי שם הטעיה ונתן פשוט פצצה עם רונלדו, הכדור פשוט עף באוויר ונכנס לשער, ובאמת אני מפרגן לו, זה שער מאוד מאוד יפה. טעות שלי שלא שמתי אף אחד לשמור על רונלדו, פשוט השארתי אותו שם פנוי, וככה זה השער הראשון, 1-0 לו. אז אנחנו ממשיכים את המשחק, עוד התקפה בשבילו, הוא מוסר שם למסי, מסי מנסה איכשהו לעשות משהו, בוא את הבלם שלי יוצר את זה, עוד כדור ואני משאיר לו ככה שער ריק. עוד שערים שאני לא אוהב בפיפה זה שערים מריבאונד,
כמובן הבלם שלי, אני לא זוכר, לא שמתי לב, השער שלי עצר את זה, והוא השאיר שער ריק ופשוט עצר את המשחק. אז זה הניסיון הראשון שלי בעצם עם דיבאלה, הוא עוצר את הכדור הזה. הרמה הראשונה, יש לנו פה ניסיון מאוד מאוד טוב. הכדור מגיע בסוף אליי, אני בועט פצצה, אבל טרשטגן מציל אותו שם. ישר אחרי זה עוד קרן, עוד ניסיון טוב, מגיע הכדור עוד פעם אליי, עוד פצצה לשער, והפעם, לא בדיוק פצצה, זה נגיע יותר של ווילשר שעושה איזה 2-1 ואיכשהו מתחיל לעשות הקאמבק. זה השער השני, אני חושב, דיבאלה מקבל כדור טוב מאוד מווילשר, עובר שם את כולם ונותן סיבוב לחיבור למעלה בצד של השוער ומצליח להבקיע את ה-2-2, ואני כמובן גם מצליח לחזור בדקה ה-76, וזה היה מאוד מצוין, זה היה מאוד הייפ, וככה גם נגמר המשחק ואנחנו ממשיכים להערכת זמן. אז בזמן הערכת זמן החלטתי להכניס כמה שחקנים. החלטתי להכניס בעצם את רכים סטרלינג, אני חושב, במקום פרננדיניו. הייתי צריך קישור מהיר, הייתי צריך להוציא התקפות מהירות כדי להתמודד עם היריב שלי. וככה גם יצא דרך המשחק השני. אז הנה הניסיון הראשון, מסירה שם לאלכסיס סנצ'ז, עוד מסירה לא טובה לנאמר. הוא מנסה להחליק את הכדור שמגיע לסנצ'ז, סנצ'ז עם פצצה לשער, אבל טרשטגן מציל אותו עוד הפעם. ניסיון שם למסירה שלי. אני לוקח את הכדור, יש לנו שם מסירה לדיבאלה, אבל לצערי זה היה נבדל. לדעתי גם אם זה לא היה נבדל, הייתי יכול לסיים את זה כמו השער השני שלי. אז אני חושב, כן, זה השער השני. אז כמו שאתם רואים, דחיה מצליח לעצור, ושוב אני משאיר לו שער ריק, אף בלם לא מצליח לעצור את זה, והוא פשוט נותן פס, אחרי שדחיה כן הצליח לעצור את הביתה השנייה, וככה גם המשחק נגמר. בזבוז מאוד, בזבוז גדול של המשחק. ועכשיו אנחנו עוברים לפרסים, כמובן ניצחון אחד, באמת, עוד פעם אני אומר בזבוז, יכולנו לעלות לחצי גמר בקלות, אבל חבילה אחת של פרימיום גולדפאק, חבילת גולדפאק וחבילת סילבר של שחקנים, אז לא קיבלנו כלום בחבילה של הסילבר, יש לנו שם את עומר דמרי שהחלטתי לשמור למועדון, ויש לנו שם שחקן, שחקן סילבר מהליגה האנגלית, מווסטהאם, אז החלטתי אולי ימכר. חבילה שנייה, חבילה של גולדפאק, רר אחד, לא ראיתי הרבה סיכוי לקבל פה משהו, כמובן אנחנו מקבלים נון רר. אני שומר את השחקנים לסקואד בילדינג צ'אלנג'ס, כל השאר פשוט דיסקארד ואין טעם לשמור אותם. ולחבילה השלישית, החבילה הגדולה של הפרס, שהיא בעצם חבילת 7500, יש לנו פה רר, וזה בעצם זרולי. כן, זרולי, 82 רייטינג, שוער מהליגה הספרדית, לא הכי טוב. אני כנראה ששמור את השחקנים למועדון. כל השאר אני לא צריך, אולי רק את הכרטיס של הארכיטקט, ואת כל השאר אני אעשה קוויקסל.